רגע, אני צריכה לעשות את השיער. לא הכרחי, לא הכרחי. מור, תעזבי, לא, אל תשימי קץ. זה עלי על הראש? תקשיב, אני לא יודעת מה קורה לי בכלל, אני רועדת. אבל לא נוח לי עם הג'יקה. אולי עכשיו אני אצלם אותנו עם זה? כן, כן, עם זה תצלם אותנו. רגע, וביקשנו בסרט וידאו. ויט, אני לא אמרה לך לקרוא את זה. תקשיב, זה חזק בזמור, די, אני לא צריכה איתך. תקשיבי, את לא הולכת לשום מקום, גם אם תרצי לצאת. אני נבדוק את זה שוב, רגע. תוציא את הפלאפון שלי, נבדוק את זה שוב, פליז. תוציא את הפלאפון, בבקשה. כן, זה רק. ואפשר לשים מוזיקה. נו מה, אני אחזיק לך את התיק? אני לא מצליחה להגיע. אבל אפשר לשים מוזיקה יותר חזקה? ביטה, לא מבינה שאת הושבת אותי כרגע בדבר הזה. אני רועדת איתך. אתה לא מבין כמה תחנונים. אבל תקשיב, זה בדוק חזק, אני לא יש צוחקת. לכם כבר עובדת, עדיין זה מחזיק אותך. אני לא מאמינה. עוד אחד, בבקשה. שיר, מה צ'ק? מההתחלה. תעשה סטופ ותבדי מההתחלה. לא, הם עוד לא קפצו. לא, נו, אז מה? כן, זה מצחיק בשביל סתם. רגע, תשאירו אותם. מור. הם צוחקים עלינו, אני מבינה. מה? מור, למצלמה. לא! רגע! אני עוצמת עיניים! רגע, זה בדוק חזק? זה בדוק חזק. זה בדוק חזק? אני מתעלפת. אני עוצמת עיניים. תקשיבי, לא לגעות לך כלום. אני לא מאמינה על זה החבר. תשאירי את הראש. שאני באתי. להשין את הראש? להשין את הראש? נו די, תעשה כבר משהו. אמא! בוא נבדוק את החגורות. תרימו לך את הידיים. אתה מתעלבת עליי? תרים רגע. לא, די, מה? די, שהורידו אותי מפה! פודולפינים! הגמלים מחר. יואו, לא נושמת. שיורידו אותי, אני רועדת! רועדות לי הרגליים! רועדות לי הרגליים! יורדות לי דמעות של רוב צחוק. אני רועדת! אני רועדת! אני רועדת! לא חשוב. תראי, אני רועדת, צביקה, אני רועדת! אני רועדת! אמא, לקחה אותי למוות! ביט, אני לא מפסיקה לראות. מה? עוד אחד! עוד אחד! לא אוהבת לקח אותי! באמת עוד אחד? לא יכול לנשום! אני לא אומרת עשינו את זה. מה? מה? ביט? ביט? מה קורה? חלום חיי, הלוואי ופתאום בום. יואו, זה עכשיו ב1,000,000 שקל.
Oh, you bastard! You bastard! כאילו זה, מה? איך פריזורה? רגע, אל תקומי. מה אל תקומי? אני... לא עושה תמונה? תמונה אמור, בוא ננה. די, אבל שלא שלח אותי מחגורה. ואתם סופניקה. שלא שלח אותי מחגורה, תלך. איך פתחת את זה בלי זה? שם המצלמה.